על ימי מלך תוסיף שנות הכימות ודור על ימי מלך תוסיף שנות הכימות ודור בכבוד זה לך כסף? מה זה כסף? שף פה ואתה שף פה? נמצאים בימים מאוד מיוחדים לקראת ימי הרחמים והסליחות, ימים של חופשה, של התעלות לאחר ימים קשים של אבל, כמובן בית מקדשנו, תשעה באב, ימים שהתייסרנו והתאבלנו, ועכשיו אנחנו יוצאים לחופשה, מתרעננים, מטיילים, מתבוננים, מתבודדים, שמחים. הקדוש ברוך הוא בוחן אותנו כל הזמן. איך אנחנו בימים האלה ואיך אנחנו בימים האלה שטוב לנו, שהכל זורם, הכל מסתדר לנו. איך אנחנו מתנהגים בימים האלה? שוכחים אותו, נמשכים לכל מיני מקומות אפורים. מה אנחנו עושים? קשורים לקדוש ברוך הוא, דבקים בו, לקשר את עצמו לקדוש ברוך הוא בכל מקום שהוא נמצא, גם שהוא מטייל, גם שהוא שמח, הוא לא שוכח להיכן הוא הגיע, הוא לא שוכח להציב גבולות. יהודי שמאמין שהוא בן של מלכו של עולם, הוא בן של מלך, הוא כל הזמן מרגיש את זה, הוא לא שוכח. איפה שהוא הולך, הוא יודע, אני בן של מלך, ואני מחויב לו, ואני מוגבל במעשיי. אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. יש חוקים. בפרשה שלנו, ואתחנן. ואתחנן זה לשון תחינה. משה רבנו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אף על פי שגזרת עליי, שאני לא אכנס לארץ. אני מבקש ממך, מתנת חינם, תרחם עליי. לא בגלל המעשים שלי. אני רוצה מתנת חינם. התחנן משה רבנו רק לראות את הארץ, לא להיכנס, לראות אותה. היה לו כיסופים, לראות את ארץ הקודש. כשיהודי הולך בארץ 4 צעדים, זה מצווה, כל 4 צעדים זה מצווה. משה רבנו מאוד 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 רצה. והוא משה רבנו הגדול לא זכה להיכנס לארץ. התחנן לבורא עולם. 515 תפילות הוא התפלל. התחנן אליו. תן לי רק לראות אותה. לראות. לקבל. אנחנו צריכים לבקש. הקדוש ברוך הוא שומע תפילה. מה זה שומע? הוא שומע אותך. רוצה ייתן, לא רוצה לא ייתן. לא חייב לנו. הוא שומע אותנו. מה זה? כל מה שאני מבקש אני צריך לקבל? אולי אני מבקש דבר לא נכון. אולי הדבר שאני מבקש בסוף יהיה לרעתי. אולי גם לא מגיע לי. הרבה אולי יש. משה רבנו ידע אם הקדוש ברוך הוא לא נותן לו להיכנס, יש סיבה. לא סתם. הקדוש ברוך הוא נצח, הוא יודע.
אנחנו מבקשים, אולי הבקשה שלנו לא נכונה, אולי לא בזמן, אולי יותר מדי. כל הבקשות שלנו זה בערבון מוגבל. אני רוצה איזה מקום שיהיה לי. אולי המקום הזה לא טוב, אולי להערתך. שמעתם השבוע על הילד בן 7 שנפטר? שמעתם ממה? שיחק בג'קוזי בבית. תפס לו היד במשאבה. משאב. וההורים שלו התפללו שהיה להם בית עם ג'קוזי. נכון. אם היו יודעים שהיה להם בית עם ג'קוזי וזה היה קורה, היו מתפעלים לזה? לא. לא היו מתפעלים לזה. נכון. מה אתה יודע? מה טוב לך? ומה שטוב לך הוא לא טוב לך. אז מה אדם? תבקש. הביא? לא. טוב. לא הביא? גם טוב. אבל זה לא טוב בשבילי. כל כך רוצה, מאוד מאוד רוצה את זה. אבל זה לא טוב. אל תרצה הרבה. תרצה קצת. מה שאתה נמצא זה טוב. מה שאין זה טוב. תרצה קצת, לא הרבה. לאהוב את השם תרצה הרבה. זה כן. בפרשה כתוב והיה כי ברך השם אלוהיך אל הארץ אשר נשבע לאבותיך לאברהם ליצחק וליעקב לתת לך ערים גדולות וטובות אשר לא בנית ובתים מלאים כל טוב אשר לא מילאת ובורות חצובים אשר לא חצבת כרמים וזיתים אשר לא נתת. הקדוש ברוך הוא הביא לנו הכל, לא שעשינו משהו, הכל הוא עשה, הוא בא ונתן לנו הכל. ואכלת ושבעת. מביא לך הכל הקדוש ברוך הוא, אתה אוכל, אתה שבע, ישמר לך פן תשכח. אחרי שאדם אוכל והוא שבע, זה עולם אחר. הוא יכול לשכוח. בסדר, הבאת לי. עכשיו אני בעל הבית. פה מתחיל הבלגן. כשאדם מרגיש שהוא בעל הבית, הוא שוכח מבעל הבית, זה הם כל החטאים. הוא ישר מתרחק מהקדוש ברוך הוא. הוא חושב שהוא אלוהים. אני עשיתי, אני הבאתי, זה שלי, אי אפשר לקחת לי. אין לך כלום, שום דבר. אין לך שליטה לא על הבריאות שלך, לא על הבריאות של הילדים שלך, לא על הפרנסה שלך, לא על הפרנסה של הילדים שלך, כלום. הכל בא והולך, ואתה לא יכול לעשות שום דבר. זה המציאות האמיתית. פן תשכח ושכחת את השם אשר הוציאך מארץ מצרים מבית עבדים. אתה היית עבד במצרים. שכחת? מה, יש לך בית יפה, יש לך רכב יפה, יש לך אישה יפה, יש לך ילדים יפים. זהו. אין אלוהים. שכחת אותו, שהוציא אותך. היית עבד. מה היית? עבד. מה קרה? היית בן אדם? שכחת אותי. למה אתה שבע? טוב לך. יש לך הכל. אוי ואבוי. ככה האדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא. שוכח מאיפה הוא הגיע ונופל לאן שנופל. ככה זה בוכה ועושה תשובה. להתקרב אליו עוד פעם. עוד פעם. טוב לו, הוא יוצא מהצרות והוא חוזר לסורו. כי טוב לו. כשאדם בצרה והוא בעוני וחסר לו, הוא מתקרב אל הקדוש ברוך הוא. כשמתרחב לו, זה ניסיון העושר. ניסיון העושר הוא מאוד קשה. כשאדם עשיר, הוא נוטה לשכוח מאיפה הוא הגיע. מאיפה הוא הגיע? הוא נוטה לשכוח. זה הם כל החטאים. ניסיון העושר הוא יותר קשה מהעוני. כשאדם יש לו יכולות, הוא חזק, הוא חכם, הוא עשיר. זה מסוכן. למה? אתה יכול לשכוח שיש מעליך מלך על הבית, שהוא נתן לך את זה, ובן לילה הוא ייקח לך גם את זה, ויקח גם אותך ביחד.
אז מה? מה אתה יכול לעשות? נהיית בן אדם? נהיית חכם? יש לך מעמד? מה יש לך? דבר אחד יש לנו. יש לנו אלוקים. בשמיים ובארץ. זה עיקר הידיעה. וידעת את השם אלוקיך, מה זה לדעת אותו? לחיות אותו, להרגיש אותו, כל רגע ורגע. הוא איתך נמצא בכל מקום. ואף אחד לא יכול להזיק לך, ואף אחד לא יכול להועיל לך, אם לא הוא שולח אותה. אז לכן, הכל לוקחים בערבון מוגבל. והעיקר להיות בשמחה. קבל את הכל באהבה. גם את הכישלונות, גם את ההצלחות. שליבנו לא יגבה. לא יגבה ונתרחק מהקדוש ברוך הוא, זה לא שווה. גם אם אדם יהיה לו הכל בעולם, ואין לו משמעות לעולם, ואין לו אמונה, ואין לו חיבור לקדוש ברוך הוא, אין לו כלום. הוא מרגיש ריק. בסוף האדם מקיא את הכל. תן לו עוד בית, עוד מכונית, עוד חוץ לארץ. הוא מסתובב, זה משוגע. משוגע, הוא מה אני עושה? איפה אתה מחפש את עצמך? בהודו, בתאילנד, ואיפה? נו, מה יש שם? יפה, יפה, מה יש בקוסטה ריקה? מה? מי? אוויר. תבולוי של הצגות. מחפשים את השמחה, את האושר. ופה לידך, פה בלחם הזה, ביין הזה. פה נמצא. איפה נמצא? איפה האושר? איפה? איפה? באנטארקטיקה? איפה האושר? איפה? פה, איתך, לידך, בבית שלך. בעבודה שלך, באישה שלך, בילדים שלך. איפה שאתה נמצא, שם נמצא האושר. תחפש, תסתכל, תתבונן. לא מתבונן, אתה משתולל. תתבונן. נחמו. זהו, הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו. די, מספיק עם העבלות. תתנחמו מה שיש. אני השם אלוקיכם, זה הנחמה היחידה. שבוע טוב לכולם ובשורות טובות. אמן.